שלום לכולם. אז אני גדי לוי גולן, מייסד Life in Motion, Tai Chi Gong Academy, ואנחנו עם יסוד האש של שינגי צ'ואן, האחות הדינמית של טאי צ'י. יסוד האש קשור לאיבר פנימי, הלב. הלב יודע להתכווץ ולהתרחב, וכך גם תנועת כוח הלב הוא בעצם כוח הנפץ שהגוף יודע לייצר. הגוף יודע לייצר אותו כשאנחנו ממצב של סגור לפתוח. אנחנו יכולים להתפתח לכיוון הזה, או אם תגיע התקפה מהכיוון הזה, אנחנו נפתחים ממקום של קיבוץ, הגנה על הראש והעדיפה או אגרוף מבקע. לצד הזה, או כאן, 1-2, אנחנו הגנה והתקפה. הגנה, התקפה. הגנה, התקפה, הן הופכות להיות 1-2. כדי להתרחב ושיהיה לנו כוח של נפץ בגוף, המפץ, ההתרחבות של מה שנקרא from expand, from contract to expand, מקיבוץ להתרחבות פתאומית, כפי שלהבה פורצת בבת אחת, אנחנו רוצים לדעת ללמוד להתכווץ קודם. ככל שנדע לכווץ את עצמנו אל תוך עצמנו, כך נדע להיפתח. אז להתכווץ, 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 וצעד 45 מעלות, בואו נראה את כל הגוף. הצעד מתחיל בזה שאנחנו מתכווצים שתי הרגליים ביחד על מקום אחד. אנחנו פשוט מתכווצים אל תוך הקרקע. ואז לוקחים צעד 45 מעלות, המרפק מגיע על גובה הכתף, שורש כף היד מסתובב לו החוצה, והנה יש לנו כאן הגנה נפלאה על הראש. זאת ההגנה הכי טובה שנדע לייצר לראש, והיד הזאת היא פשוט שלוחה של המותן, של מפרק הירך, כאן. אז הגנה והתקפה. בואו נראה את זה לצד שני. מרפק אמרנו לגובה הכתף, שורש כף היד מסתובב החוצה, כלומר זאת ההגנה, בעקבותיה באה התקפה. אז 200 פעם נבצע אותם, 1. וכאן אני הוספתי משהו קטן וחמוד בשבילכם, בשביל התלמידים שלי, והוא נקרא לקפוץ מהצוק. אבל מי קופץ מהצוק? העית, הנשר, שיושב בביטחה על הצוק עד שהוא רואה למטה רחוק שם, או טרמיקה שהוא רוצה לתפוס, או רואה את הטרף שלו. ואז אחרי שאנחנו יצאנו כאן והשלמנו את התנועה ורוצים לעבור לצד שני, אנחנו פורסים ידיים ודועים, פשוט דועים הלאה מהצוק. זאת התרחבות לשם ההתרחבות המקסימלית שלנו, מוטת הכנפיים המקסימלית, וממנה אנחנו מתכווצים. מתכווצים, צועדים 45 מעלות, פוגשים את יד היריב, מסובבים, הודפים אותה החוצה, היא נהדפת כאן, והיד בעקבותיה מפוצצת את המטרה. אוקיי? אז זה האגרוף המבקע. התכווצות. לא לשכוח, לקפוץ מהצוק כמו נשר דועה, כיווץ, לקפוץ מהצוק רגע של התנחתה, שקט פנימי, כיווץ, שקט פנימי, כיווץ, כן, איך עושים את זה לאלף ה... 1000 punch, 1000 החבטות, נעשה את זה כמו כפי שאמרנו, 200 פעם, 100 פעמים לכאן ו-100 פעמים לכאן. 1-2. ה-1-2 הופכים להיות 1. אני סופר כאן 1-2, וכל התנועה, על פי העקרונות שכתובים בקלאסיק של הטאי צ'י, the body moves as 1. אז אין לנו פה 1-2, יש לנו פה 1 שמתחיל בקיבוץ ונגמר פה 1. אוקיי, אז 200 כאלו, וזה משלים לנו את יסוד האש שמחובר ללב, מדמה את תנועת ההתרחבות הפתאומית של הלב, מחזק אותו גם, אותו ואת הפריקרדיום. אז תודה שהייתם איתנו, להתראות ביסוד הבא.